כולם מתחייבים לקפוץ. אנחנו בשטח הסבוך בתרגיל עצבניות. הוא עוד מתגלגל בפנים, אתה מבין את הסיפור? ג'רי. ממש בקטנה. בקטנה? הנה, בוא ככה. מנשה, הוא לא כואב. לא כואב? נכון? אין? לא? דוקר? הוא לא פראייר. הוא לא פראייר. הלאה, בוא, פה יש לנו עוד. אין לי קוצים, אחי. לא, כי הוא... אני הייתי מלא קוצים, אתה לא צריכים שמצאת לי. זה דוקר, אבל לא נשאר בתוך הגוף, זה הקטע. דוקר, אחי, חושין אמו. יאללה, בוא, נו. אין דברים כאלה, דוקר. הלוואי תישרף. בוא. רבוס, אני רוצה עוד אחד. אני גם רוצה, נו. בוא, פרידמן. רק תחשבו על המעיין. איפה? אתה עושה עוד אחד, גם אני עושה עוד אחד. פרידמן, רק מה יש את הצמד, אחי. לא, אין לי בעיה לעשות את זה. יאללה, פרידמן, יאללה. הוא קטן, כן. הם פה הקוצים הטובים. אלה שיותר נשאר בפנים. אני רץ כמו מטורף ואני קופץ על איזה שיח אחד.